את של אוכל בו, וטרף המשחק הזה יצא לדרך. רמת השרון בכחול, הפועל אקו בלבן, רמת השרון עם יומרות להיות בפלייאוף העליון, כדור אורך לכיוונו של שמעון אבוחצירא, שובר את הכדור בתוך המגרש, עכשיו הכדור הזה יוחק. אדון שמעון! צאת לבד! צאת! לבד! דור, איך איתה את השמעון? פנימה! יניב! אבוחצירא, לחץ של רמת השרון. עביר את הכדור עכשיו למרכז. דגל נבדל עולה, זמן טוב לרוץ על הרכבי שתי הקבוצות במשחק הזה. נתחיל כמובן עם האורחים. בשער אופק אנטמן, שלושה בלמים עולה היום אלי כהן, משנה מערך לאחר ההפסד לאפולה, ג'ורג' דיבה, גל ברל הקפטן, איתן רצון, עלה ג'אפר בעמדת המגן הימיני, יעקב מזרחי בעמדת המגן השמאלי, בקישור מורד אנואר, גל קולני, רז טוויזר, שני חלוצים, שדי מסרווה וגל קאטאבי. אוסטווין, אוף מייסטר, חוצר המשאיר את זה לאוסטווין, ולצייר את הקפטן היום. לטובה שם של בריק, שמונה אומרת השופטת מיתר שמש. הרכבה של רמת השרון למשחק הזה בשער, סער חסון, מספר 30, הבלה מקבוצת הנוער, אבדולאי גרגורי, לצידו יובל שדה הצעיר, יובל לוין מימין, חיים יצרין משמאל, בקישור, רביעה, יואב אופמייסטר, עמית מגוז, יניב בריק, אור אוסווין, ובהתקפה, שמעון אבוחצירא ואליאור מישאלי, אחד הצמדים החמים בליגה הלאומית. אוכן בום שומר על ההרכב שלו, מה הניצחון בשבוע הנוכחי, מחזור אמצע שבוע חגיגי בליגה הלאומית על מועדון ספורט פר קאסם. חצרה מנסה שם ללחוץ את גל ברל. תקיפת כדור טובה של יובל לוין. שימון, כנס, שימון! עביר את הכדור למישאלי, נגיע לשמור שלו בכדור, דאבל פס שם לא צולח. קח לו, קח! יד יד של ג'אפר, מיתר שמש לא רואה את זה. משחק ממשיך. על הג'אפר במאבק על הכדור עם יניב בריק, יצרין מופל שם על ידי ג'אפר. לא, שמש לא שורקת, מחצת המשוקית לפה מחליטה לא לשרוק. כאן עולה הדגל נבדל, בכל מקרה הכדור הזה יהיה של סער חסון. אלי כהן לא מרוצה מהפעולה של רז טוויזר הצעיר, בוגר מחלקת הנוער של הפועל עכו. אוכן בום עולה עם יהלום, אוף מייסטר הוא הקשר האחורי, מגוז ובריק בצדדים, אור אוסטווין הקפטן לפניהם, אבל כמובן שהרביעה הזו דינמית. זהו, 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 מנסה להחליק את הכדור הזה, שאני לא מצליח לעשות את זה. מצוין! עם שמעון! שמעון הוא נושם! גש לשחק, יניב! מי מצטרף? אבוחצירא מקבל את הכדור. מקבל את הכדור טוב להרחבה, מישאלי ינסה להשתלט, בריק מקבל את זה. שמש רואה שם נגיעת יד. אנחנו נקבל תרף את ההילוך החוזר, אבל נגיעת יד לדעתי לא הייתה שם, אולי כתף של מישאלי. כן, כתף. החלטה לא טובה של מיתר שמש. היא השופטת הראשית, יעזרו לה היום עידן אלמלם, ארטיום גליקוב והשופט הרביעי, ניב שטייף. שימון הכדור! שימון הכדור! רגורי ראשון לכדור. אור יוצא אור!
אור יוצא, אור יוצא! בוא יניב! בוא יניב! קחת! לא, לא, לא! עוד, בבו! טוב היום, מצוין! גרגורי מחיג את הכדור הזה לחוץ, טוען שגם נעשתה עליו שם עבירה. המשחק הזה יימשך, הכדור יהיה של הפועל אקו. עלה ג'אפר, המגן הימיני, בוגר מחלקת הנוער של מכבי חיפה, עבר כבר לא מעט קבוצות בליגה הלאומית, מוטט עצמו כאן באקו. כדור של רמת השרון. אוסטווין עכשיו לחיים יצרין. רז, הלאה, רז, נגמר! ג'אפר בריק, איתן ניגד! בריק, סיבוב טוב של בריק, משאיר את הכדור למישלי. גל קולני, נגיעה ראשונה שלו בכדור, לרס טוויזר. רגל שמאל טובה, מעביר את הכדור לג'אפר. חיים ניצרין, חוטף לו את הכדור, מעביר את זה מירה לאוסווינד. גל בראל, הקפטן במקום, מנסה להוציא התקפה מתפרצת, אבל גרגורי במקום. עכשיו עמית בגוז. משתף את יובל לוין. לא, לא, חיים! שם כדי לתקן, חוזר ליצרין. קר הדשא כאן בגרונדמן לא מהמשובחים בליגה הלאומית, אבל למרות זאת לפני המשחק מתעקש ירון אוכל בו מאמנה של רמת השרון להרטיב את קר הדשא במידה ולא יורדים כאן גשמים בשעות של לפני המשחק. בריק נשלח שם. איתן רצון במקום. חיים, יצאת! אתה כמובן כדי להניע את הכדור במהירות. לקחת! לקחת! קדימה! שם מגרש לא כל כך רטוב. אבו חצרה למגוז. עביר לאוסטווינד. מכניס כדור טוב למגוז עכשיו בתוך הרחבה. גל בראל, יופי של סגירה של בראל ומגוז. מבצע עליו את העבירה. הכדור הזה יהיה של אקו. יאללה עמית! רמת השרון אחת הקבוצות הפחות יציבות בליגה הלאומית. אז שהגיע ירון אוכנבוים למועדון, הקבוצה לא מצליחה לחבר שני ניצחונות רצופים, והיום היא מגיעה לאחר ניצחון על כפר קאסם, ומקווים מאוד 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 שיצליחו להוריד לשבור את הרצף השלילי הזה עבורם. אזכיר, אוכנבוים לא פתח את העונה על הקווים, אז זה נועם שוהם, היום מאמן של הפועל אום אל-פחם. הוא יש אל הפועל אקו. שלושה בלמים מעלה היום אלי כהן, ג'אפר ומזרחי, הקיצונים אמורים לבלות המון בחצי המגרש של רמת השרון, וזה עכשיו שדי מסרווה. נבלם שם, מצליח להעביר את הכדור. גרגורי יצטרך להרחיק, לא עושה את זה כל כך טוב. טוויזר מנסה לחטוף לו את הכדור. יובל שדה מתקן, עכשיו מרחיק את הכדור. הכדור הזה יוצא החוצה ויש של הפועל אקו, לחץ טוב של אקו בדקה האחרונה. ג'אפר רוצה להיכנס למרכז, אלי קון אומר לו בשום פנים ואופן, אתה נשאר באגף. מזרחי יהיה זה שיוציא את כדור החוץ לטוויזר. מעביר את הכדור למסראו, אין שם אף אחד באמצע. שר חסון קולט את הכדור בקלות. נו, נו! לא נכון, הוא לא עושה נכון. מהר, מהר, הם לא מסודרים! אוסטווינד, אוכל מבקש מהשחקנים שלו, עוסק יותר מהר. רוצה להפתיע את הפועל אקו, אופמייסטר, כדור טוב לבריק, מעביר את זה למישלי. לא, בטל, כנס! חיים ניצרין עכשיו מצטרף להתקפה הזו, מעביר כדור בנגיעה, לא מדויק, איתן רצון מרחיק את זה. קטאבי אמור להשתלט. מקפיץ את זה טוב, לשדי מסרווה, עכשיו שדי מסרווה יכול לעצור את הכדור, יופי של סגירה של עבדולאי גרגורי. מכניס שם רגל ארוכה. קטאבי הקפיץ מעל ההגנה של רמת השרון, שדי מסרווה יכול מאוד היה להיות
לעשות את זה קצת יותר מהר, קצת יותר תכליתי, אבל גרגורי הבלם הצעיר הצליח להציל שם את רמת השרון. מצב מאוד מאוד לא נעים בדקות הראשונות. אוסטרין חוטף שם את הכדור לקולני, אותו למגוז. מגוז מחפש את מישלי בכדור ארוך, מישלי במאגף עם איתן רצון. חזק מאוד מישלי, הגיע מאום אל פחם, כבר שלושה שערים ברמת השרון. בריק. לך על הסף! טוב על הכדור בריק, מעביר אותו לאוסטווין. הכדור יהיה של אקו. תמורת רוחו של אוסטווין. למה, למה, אור, מיותר, אור, אור, אור! אוסטווין מעט עצבני. עכשיו מיתר שמש מנסה להרגיע אותו. אוסטווין לא פתח בהפסד למכבי פתח תקווה. אופן בו מבין שהוא צריך את הקשר הוותיק הזה, פותח נגד מועדון ספורט כפר קאסם, רושם הופעה טובה, ממשיך לקבל קרדיט גם היום בהרכב. ג'אפר לקולני, אוסטווין לוחץ אותו, מצליח לחטוף לו, וזה אבו חצרה, מעביר את זה מהר לאוסטווין. אופי של כדור לעמית מגוז, מהיר מאוד מגוז מולו דיבה, ולוין בא לעזור לו, מקבל בחזרה מגוז, רגל שמאל טובה, מחזיר את הכדור ללוין, האם נראה מכאן הגבעה? לא, לוין לא מצליח להשתלט על הכדור הזה, כדור מעט חזק מדי של מגוז. נשאר של אקו. רמת השרון לוחצת, מצליחה לחטוף את הכדור. חצי המגרש של אקו. יצרים, כדור טוב למגוז, לא מצליח להשתלט. התעוררו שמה! רמת השרון לוחצת. אקו בינתיים בעיקר מתכוננת. עכשיו זהו קולני, יכול להוציא התקפה מסודרת של אקו. משתף שם את ג'אפר. קיבל את הכניסה מבריק. שם עבירה. כרטיס צהוב לחובתו של יניב בריק. הריצה של המאיימת של בריק גרמה לשמש לשלוף את הכרטיס הצהוב, אבל זו בהחלט אפשר בהחלט היה להבליג על העבירה הזו. ג'אפר ממהר, צריך להגביה את הכדור, הכדור פוגע ביצרין. יש לנו כדור, קרן ראשון לזכותה של הפועל אקו במשחק הזה. זהו קרן מהיר, טוויזר מקביץ לרחבה, שלי מרחיק את זה. אבל מיתר, שני כדורים שם היו על קר הדשא, ומיתר שמש כלל לא שרקה כדי לחדש את המשחק. להביא בדין ודברים שם עם שמעון אבוחצירא הוותיק. על הג'אפר מגביה להרחבה, יצרין מרחיק. מגוז בהרחקה שנייה. אלברל מעביר את הכדור למזרחי שלא מצליח להשתלט עליו. הניסיון של אקו לבצע שם קרן קצרה, אבל מיתר שמש שופטת מנוסה, קשוחה, לא מוותרת, לא נותנת למהלך הזה להמשיך, עוצרת את המשחק. עכשיו אין שם עבירה, מישלי מוריד את הכדור בצורה טובה. עכשיו מגיעה השריקה, נתנה את היתרון. הכדור יהיה של רמת השרון.
מגוז, אין את המשחק! פתח, מגוז, פתח! לצד! איתן! איתן! יצרי מקביע את הכדור הזה מימין, גל ברל מרחיק את זה. אבל שדה שם. בעצם שני החלוצים של רמת השרון על שלושת הבלמים של אקו, גם אבו חצרה, גם משאלי, כל הזמן במרכז, לא יוצאים לצדדים. יצרי משאיר את הכדור לבריק. זה לופמייסטר. טוב מאוד של לופמייסטר, לך עם יצרי. לא, הדגל נבדל לעולה. ניסיון טוב של לופמייסטר. זה מה שצריך לעשות. יום ביום, מצוין ילד. מגוז, יותר באמצע עכשיו. לא, לא היה מספיק. מעט מאוד אוהדים מגיעים למשחק הזה. בלי הכדור באמצע. גבר, לא בכל מחיר. פחות מאוהדים. צריכו את עצמם בשעת צהריים שכזו להגיע לאצטדיון ברמת השרון. שתי קבוצות שלא מושכות קהל. חצרה משתלט על הכדור בצורה טובה. שם עבירה אומרת שמש. לופמייסטר גדל במחלקת הנוער של מכבי תל אביב. חלת העונה ביתר תל אביב רמלה, בת ים כמובן, לא קיבל את ההזדמנויות. בינתיים הוא שחקן הרכב קבוע ברמת השרון, מרוצים ממנו מאוד מהקשר האחורי הזה. זהו מסראווה שם בתוך הרחבה, גרגורי צמוד צמוד אליו, מאבד את זה מסראווה. גל בראל מוסר שם לאחור, מסכן את אנטמן, אבל יש לו את הזמן להשתלט, עושה את זה בצורה טובה. מגוז! חזק לכדור! זה חטיפה! כדור חופשי של אקו, ג'ורג' דיבה עם כדור רבונו של מסראווה. ואל שדה שם איתו במאבק, חזק מאוד שדה. בכדור יהיה של רמת השרון, ציינו את שדה, לא פתח המשחק נגד מכבי פתח תקווה, נכנס כמחליף בעקבות פגיעה של, בעקבות פציעה של מאור סמיה. מאור סמיה כלל לא נמצא היום בסגל, בלם הוותיק של רמת השרון, ויובל שדה שהקיץ נרכש על ידי מכבי נתניה. מקבל את חולצת ההרכב. עושה עבודה טובה מאוד נגד כפר קאסם. קיץ כמובן ישוב לנתניה. טוויזר ממהר, לא מדייק. המשחק לא מדויק של אקו. זהו שימון אבוחצירא. מעביר את הכדור לאור אוסטווינד. קצת לאט פועלת רמת השרון. אוסטווינד מוצא שם את מגוז. מגוז לאוסטווין, יכול לבעוט מכאן אוסטווין, זה מה שהוא עושה, בעיטה ראשונה לעבר השער. הכדור פוגע שם באחד משחקני ההגנה של אקו, הוא נבלם לקרן. כדור קרן ראשון, לזכותה של רמת השרון. אוסטווין ממהר, משתף שם את יובל לוין, מקבל בחזרה אוסטווין, צריך עכשיו להגביע, מגביע טוב, יובל שדה נוגח, אופק אנטמן במקום. הזדמנות ממשית ראשונה יש לנו במשחק הזה. דקה 18, הגבעה טובה של אוסווינט, נגיחה טובה של הבלם יובל שדה, לא מספיק חזקה, אופק אנטמן במקום, קולט בצורה טובה מאוד את הכדור. תקופה טובה של יניב בריק, חצרה ומשאלי מחכים לכדור. הוא רוצה להכניס! בריק קצת מכניס את עצמו לקרן. הצליח להעביר את הכדור לאבוחצירא בצורה טובה. אוסווין גם כן נמצא שם. אבוחצירא מחפש את מגוז, מגוז יכול לכבוש, מגוז מחליק את הכדור הזה והצלה טובה של אנטמן. מאבד את הכדור, אבל הכדור האחרון פוגע שם במגוז. הזדמנות נהדרת של רמת השרון לעלות כאן ליתרון. שמעון אבוחצירא הוותיק מוצא את מגוז שנכנס נהדר מקו שני. הפתיע את ההגנה של עכו, אבל אופק אנטמן עם יציאה אמיצה לרגליו
של מגוז מצליח לעצור את הכדור הזה. הצלה שנייה נהדרת של אנטמן. בינתיים מציל כאן את הפועל אקו. מה קורה? הלו, צהוב! ריק מעבירה של אבו חצרה על גל קולני, מיטל שמש רואה את זה, הובה לאירועים. גל בראל הקפטן של הפועל אקו, עונה שנייה שלו במועדון, אבל אתם זוכרים, הוא גדל כאן ברמת השרון. זה ארבע וחצי עונות בקדנציה הראשונה שלו, עולה שנתיים וחצי בליגת העל, וכתבים ביתה מעל המסגרת. אקו מנסה, אקו במשחק, הוא לא רק רמת השרון. גל כתבי, החלוץ שגדל במכבי חיפה, מסתובב, מניף רגל ימין מחוץ להרחבה, הכדור שלו לא מספיק מדויק, אבל זה אכן נרשם כניסטיון של אקו. אפשר יעיף פשוט! אל כתבי מגיע בחלון העברות, נפל את העונה באפולה. אני רוצה לצאת שם מול מישאלי, אבל מצליח להעביר את הכדור לרצון. יצא! זה מאבד למגוז. אוסיף שולח את בריק, הדגל לא עולה. בריק מחפש שם את אבוחצירא, חקה טובה של דיבה. עד לאוסיף. קבלו החלטות מהר! שיר את זה ללוין. אוסיף בעל הבית כאן ברבת השרון, הכל עובר דרכו. נחזיר את זה לגרגורי, משתף עכשיו את יצרי. דיבה באמצע, נו מה קוסם, לא באים. אקו נותנת לרמת השרון להניע את הכדור. ריק. נרחיק את זה. יש אל רמת השרון. שאלי מוריד טוב את הכדור. איתן רוצה לבצע עליו את העבירה. והנה גם כרטיס צהוב לחובתה של הפועל אקו במשחק הזה. איתן רצון מקבל את הכרטיס הצהוב. מגוז שם מצליח לעבור אותו, מגיע לפניו לכדור. איתן רצון עם רגל גבוהה, משחק מסוכן, פוגע בקשר של רמת השרון, וזו הזדמנות נהדרת עכשיו של המקומים לעלות כאן ליתרון. אור אוסווין ברגל שמאל לוקח את הכדור החופשי, 25 מטרים אלכסונית מהשאר של אנטמן, כמובן שיגבה את הכדור הזה להרחבה. הדור שלו עולה טוב, עמוק מדי, אף אחד לא מצליח להגיע. אוסטווינד הראה לאורך השנים שהוא יודע להפוך את אותם מצבים נייחים לשערים ובישולים. פעם הכדור שלו עמוק מדי. שמעתם עכשיו את הקרוז של רמת השרון. אז גם כאן מדובר בשינוי. עידן שמגיע מאולמות הכדוריד והכדורסל. הגיע הנה כדי להחליף את איתן, הקרוז הוותיק. כמובן שאיתן יחזור בקרוב. עכשיו עבירה של קולני על אוסטווינד. לא, זה הקאטאבי כמובן. כרטיס צהוב שני ומיתר שמש. תוך 24 דקות, שלושה כרטיסים צהובים. מחמירה מאוד השופטת הזו, אבל בהחלט הייתה כניסה מאוחרת של קעטבי. אוסווין עדיין לא מתאושש, צריך להיזהר החלוץ הצעיר של אקו, יש עוד הרבה דקות לשחק. מישאלי נשלח שם, אנטמן לא מגיע, אבל גם מישאלי לא מגיע לכדור הזה. ניסיון מפתיע של רמת השרון. לא לדבר, נוציא צהוב!
מאוד כהן שקיבל שתי צהובים! אופק אנטמן לוקח את הזמן. ריק עולה שם מעל ג'אפר. מגיע האחרון בכדור. עכשיו יצרין ממהר. מגוז במאבק עם טוויזר. סראווה משתלט על הכדור. מעביר את זה עכשיו לאנואר מורד. טוויזר עדיין על קר הדשא, אבל אקו ממשיכה בהתקפה שלה. זהו יעקב מזרחי. מעביר את זה למסראווה. פועל אקו נמצאת במקום ה-12, 29 נקודות יש לה, 5 נקודות יותר מבני לוד, שנמצאת במקום המוביל למבחנים בתום העונה. צריכה את הנקודות, עכשיו זה מזרחי, מחזיר את הכדור למורד. טוויזר משותף שם, אוף מייסטר, פעולה הגנתית טובה חוטף לו, זה עכשיו אבוחצירה, לאוסטווינד. מורד חוטף לו את הכדור, פיזי מאוד מורד. הכדור יהיה של הפועל אקו. לאקו יש את אחת ההתקפות החלשות בליגה הלאומית, מלבד אחי נצרת והפועל אפולה, מדובר בקבוצה שכבשה הכי מעט שערים. מלך השערים שלה, וייב חביבאלה עם 4 שערים, פצוע. לא נמצא היום בסגל של אלי כהן. שני שחקנים שכבשו יחדיו 6 שערים, יניב מזרחי ועיזת חלילה, עזבו את הקבוצה בינואר. עיזת חלילה הצטרף להפועל אום אל פחם, ויניב מזרחי לקוח רמת גן, ליגה א' דרום. שמגיע בינואר, הוא גל קעטבי שאמור היה לחזק את ההתקפה. ידין לוגסי, שחקנה של גיא בהשאלה מירוני קירת שמונה, פותח היום על הספסל. גם הייתם פלח ממכבי חיפה. הלחש הנוצץ ביותר הוא טקויה מוריאמה, קשר היפני הראשון שמשחק בישראל היום. הוא פותח על הספסל, אולי נראה אותו בהמשך. פתח במשחק האחרון, לא נמצא עדיין בכושר משחק מלא, לא שיחק חצי עונה. חוצר שם ניסה להגיע לכדור, ניסה להשתלט עליו, אבל אנטמן היה במקום. 27 דקות מן הפתיחה, התוצאה עדיין 0-0, עם שליטה קלה של רמת השרון. עדיין לא מספיק הזדמנויות מצליחה לייצר לפועל אקו המתגוננת. וזהו ג'אפר שולח את קעטבי, גרגורי מאבד את זה. הכדור יהיה של אקו. אלי כהן שם נוזף באנטמן, רוצה שישחק מהר יותר. קעטבי מוריד את זה לג'אפר. לא מדייק, אוסין מרחיק. קולני מוריד את הכדור לרצון, מקבל בחזרה את הכדור קולני. מעביר אותו לקעטבי, יכול לבעוט מכאן קעטבי, בועט קעטבי, לא מדויק. מקודם הוא בעט ברגל ימין מעל המסגרת, עכשיו הוא בועט בשמאל, מחוץ למסגרת. אפשר לראות את התסכול שלו, אבל לפחות הוא מנסה, כבש הרבה מאוד שערים, מחלקת הנוער של מכבי חיפה, ניצא את מזלו בהפועל נוף הגליל. אפילו החתום בהפועל חדרה. בסופו של דבר הוחלט שהוא לא ישחק בקבוצה מליגת העל, מצטרף להפועל אפולה, לא מקבל יותר מדי הזדמנויות, מוצא את עצמו כאן בהפועל אקו. קולני שולח שם את רס טוויזר. טוויזר יכול לשלוח את מסראווה, מהיר מאוד מסראווה, הכדור שלו עמוק מדי. סער חסון במקום. חצרה מקבל את הכדור, מעביר אותו טוב ליניב בריק, כדור מעט בורח שם לבריק. בריק שיחק בעבר בהפועל אקו,
בליגת העל. גם כן שחקן שגדל מחלקת הנוער של מכבי חיפה, הקשר הזה ישחק גם מכבי נתניה, מכבי פתח תקווה, אשדוד, ראשון לציון. בוא נראה עכשיו את קטה בהזדמנות השלישית שלו, בועט למסגרת, אבל סער חסון במקום. בעיטה טובה של קעטבי, לא מספיק חזקה. כדור היה למרכז השער. חסון במקום. אולי עכשיו נראה התקפה מן הצד השני. מישאלי מקבל את הכדור ברחבה. הדגל נבדל עולה. עכשיו נראה תכף את ההילוך החוזר, את הניסיון הראשון של הפועל עכו למסגרת. ענפת רגל. זה השדי מסרווה כמובן בניסיון הראשון שלו. קעטבי היה זה שמסר לו. הזדמנות טובה, בועט למרכז. סער חסון אולי אפילו יכולה לקלוט את הכדור הזה. אבל עוד ניסיון של עכו, ועכו לא מתבטלת כאן. למרות שהיא מגיעה כאנדרדוג למשחק הזה. התקפה צעירה מאוד, רוצה להוכיח. זהו יעקב מזרחי שמקבל את הכדור. שומר עליו טוב מזרחי, מניף את רגל מזרחי! והכדור הזה מעל המשקוף, סער חסון. מציל כאן שער. סער חסון מתופף אל מול הביתה של יעקב מזרחי, המגן השמאלי שמניף כאן את רגל ימין. תראו איך הוא זורק את יובל לוין. מניף את רגל ימין, הכדור שלו הולך אל בין החיבורים. אבל התופפות של סער חסון. כמעט ראינו כאן את השער הראשון והמפתיע של הפועל עכו. עכשיו אנחנו נראה את כדור הקרן השני. במשחק הזה לזכותה. רס טוויזר עם הכדור, שישה לבנים ברחבה. הכדור של טוויזר עולה. בריק מגיע אליו, גרגורי יצטרך עכשיו להרחיק את הכדור הזה. זה מה שהוא עושה, עד לאיתן רצון. קבל את הכדור בחזרה רצון, הבלם הזה. אוויר כדור טוב מאוד למזרחי, ראינו כמה מסוכן מזרחי, עכשיו הוא יכול להגביה ברגל שמאל. זה מה שהוא עושה, ערבוביה שם ברחבה, אבל שדה מרחיק את הסכנה. שם עבירה של ליאור מישאלי, אבל לא ברור מדוע שמש עצרה את המשחק. כדור היה בשליטתה של עכו. דיברנו על גל ברל, הקפטן הוותיק, גדל כאן ברמת השרון, 4.5 עונות בקדנציה הראשונה, כולל שנתיים בליגת העל. אחר מכן יוצא לסיבוב בהפועל פתח תקווה, חוזר לשנתיים נוספות ברמת השרון. בין השחקנים מזוהים עם המועדון הזה בעשור האחרון. אבל כאמור, עונה שנייה שלו בהפועל עכו. הכדור יוצא שם לכדור חוץ, ותראו כמה ירון אוכנבוים בטירוף, שני כדורים עכשיו על קר הדשא, עכשיו הכדור הזה יצא. אבו חצרה עם כדור מעניין למשאלי, עם החיצון, עם הפלש. הכדור שלו לא מדויק. לחץ של עכו בדקות האחרונות. צריכה לסכן את השער. זהו משאלי, מעביר אותו לאבו חצרה. הוא יפה מאוד עם העקב לאוסטווינד. מחפש שם את יובל לוין, לא יגיע. אפשר לשמוע את הצעקות של אלי כהן, המאמן של הפועל עכו, מאמן מנוסה מאוד, שנים רבות בליגת העל. מגיע להפועל עכו, לאחרונה ברמת השרון. בעונה שעברה היה זה חיים לוי שעמד על הקווים, הצליח להשאיר את הקבוצה במשחקי ההישרדות. נגד מכבי הרצליה והעונה חוששים מאוד בהפועל עכו להגיע שוב למבחנים. משחק הזה מחודש, הוא לא מדויק, בריק זה שמרחיק, עד לאיתן רצון. יוגל קולני, מעביר את הכדור לעלת ג'אפר. הוא פוגע ביצרין, חוזר לג'אפר, נכנס לרחבה ג'אפר, הסתובבו, האם יש שם פנדל? לא, יש שם עבירה. גם נראה כרטיס צהוב לחובתו של שדי מסרווה. ג'אפר משתלט טוב על הכדור, מעביר אותו למסרווה. קשה לראות אם הייתה שם עבירה של אוף מייסטר.
הזווית שראינו, זה נראה שלא הייתה שם עבירה, ומדובר בהחלטה טובה של שמש, הייתה קרובה לאירוע, חשוב לציין. אולי הקפיצה התיאטרלית של מסראווה גרמה לשמש להיות יותר החלטית. שני החלוצים של הפועל עכו עם כרטיסים צהובים בינתיים. אבל אלה הדקות של הפועל עכו. עכשיו מסראווה מבצע עבירה קלה אל יצרין. אבל יצרין נענק שם מכאבים. קבל את הטיפול יצרין שהצליח להתאושש לבדו. עם אלי כהן מעלה לחימום את ידין לוגסי, עליו דיברנו. עמושל מקריית שמונה ואת ירין שרבי הצעיר. יצרין בינתיים מתאושש. זה הקהל שמגיע הנה, חלקם אוהדי עכו, לפי מה שאנחנו רואים ומזהים. מעט מאוד אוהדים, לא מספיק, בטח לא עבור רמת השרון, משחק בית שלה, קבוצה שנלחמת בצמרת הליגה הלאומית, עמדת זינוק נהדרת לפלייאוף העליון. עכו נלחמת, לא נאמר נלחמת על חייה, אבל קרובה מאוד לתחתית. אוסווין עכשיו למגוז, יופי של פעולה שם של מגוז, חפש את אבו חצרה, לא מדויק, כדור יישאר של רמת השרון. תוציא קדימה, יובל לוין מנסה להגביע, גם הוא נבלם. תביא קרן יובל לוין. רמת השרון לא מספיק מדויקת לשחקנים בעלי יכולות טכניות בחלק הקדמי, בינתיים זה לא מספיק בא לידי ביטוי. בריק עכשיו שומר טוב על הכדור, אולי אני מוציא את זה, אבל זה יישאר של רמת השרון. אוסווין ללוין, אולי מעט נפגע שם, לוין ממשיך את זה, מגוז בנגיעה עם העקב, אבל אנטמן במקום. גל קולני שם תופס את פניו. המשחק הזה ממשיך. קעטבי שולח טוב את טוויזר מול יובל שדה, צריך עכשיו למסור את הכדור למסראווה. מסראווה מקבל את הכדור, מנסה לבעוט, אבל הוא מועד. והכדור יהיה של סער חסון, הזדמנות טובה של עכו. רז טוויזר מוצא טוב את מסראווה שעושה את הכניסה, אבל לא מצליח לייצר בעיטה. עכו בהחלט מסוכנת מאוד במחצית הראשונה. עכשיו המשחק הזה יעצר. גל קולני, ראינו אותו במהלך הקודם, תופס את פנה, ויכול מאוד להיות שקיבל איזושהי חוותה שם. למה למסור לצד? אופמייסטר מוריד את הכדור הזה טוב לאיצרין, אנחנו מתקרבים לסיום מחצית הראשונה. תוצאה עדיין 0-0. רמת השרון החלה את המשחק מעט יותר מסוכנת, עכשיו ראינו דקות של עכו. אבו חצר המשתלט על הכדור, מוריד אותו ליניב בריק, מעביר אותו לאוסווין, מחכה להצטרפות של לוין, לא, מניף את רגל ימין, כדור שלו גבוה גבוה מעל השער. אוסווין, ראינו בעיטות טובות יותר שלו במהלך הקריירה, אבל בעיקר ברגל שמאל. רגל ימין זו הרגל החלשה שלו, ולכן הכדור טס מעל המשקוף של אנטמן. כדורים, כדורים, להביא אותם עכשיו. יופי, יניב. יותר חיים, יותר חיים. קולני שם מתקל את מגוז, שמענו את החוותה. מגוז יצטרך את הספרי האלמותי, שמא יצליח להתאושש.
כדור יהיה כמובן של רמת השרון. מתמגוז בן 21, פותח לראשונה בהרכב נגד כפר קסם, כובש גם שער ראשון לאחר 4 חודשים שהוא לא פותח, גדל כאן ברמת השרון. מורד עכשיו מוצא את ג'אפר, אסראווה נשלח מול גרגורי, שם עבירה של גרגורי, אבל הכוון לא, הוא מסמן לכדור חוץ. גרגורי שם דוחף מעט את מסראווה, מסראווה גם משליך את הכדור על הרצפה, על הדשא כמובן, צריך לזכור ששפה כרטיס צהוב לפני מספר דקות, אסור לו להסתכן כאן. בינתיים גם טקויאמה מוריאמה עולה לחימום באקו. אנואר מורד שם עכשיו גם כן תופס את פניו, מקבל את החיבוק משימון אבוחצירא. ירון אוכנבום דואג לתוספת הזמן, מזהה איזושהי מגמה של משיכת זמן בקרב שחקניה של הפועל אקו. אנטמן בינתיים מציג משחק רגל טוב מאוד. קוריה מוריאמה מכונה טאקו, אולי נראה אותו מחצית השנייה. בינתיים איבוד כדור שם של יובל שדה, שדי מסראווה מהיר מאוד, מסראווה מקפיץ את הכדור למרכז, אבל אין שם אף אחד ללא כתובת. עכשיו חסון ממהר שולח כדור לכיוונם של מישלי ואבוחצירא, אבל רצון במקום. מגוז עכשיו חוטף את הכדור עם הפנים מול השער, מגוז ברגל שמאל בועט מגוז, אבל הכדור שלו מעל המשקוף. פעולה טובה מאוד של עמית מגוז, צריך לעשות את זה יותר, משתלט טוב על הכדור, מניף את רגל שמאל שלו, לא מוריד מספיק את הגוף ולכן הכדור טס מעל המשקוף. חותך מימין לשמאל ברגל שמאל, לא מדייק בביתה שלו. לא ראינו מספיק מי אליור מישלי ומשימון אבוחצירא במחצית הראשונה. ראינו את ג'ורג' דיבה עכשיו פעולה התקפית טובה, בלם של הכוח, עכשיו הוא מאבד, עכשיו גם חסר בהגנה אבל ממהר לרדת. נוסח חזקה שם של גל ברל וגם הוא יקבל את הכרטיס הצהוב, הוא טוען שהוא נגע בכדור. כמובן שהוא לא מאמין, תכף נראה אם הוא אכן נגע בכדור. זו הייתה כניסה חזקה אבל ללא ספק הוא נוגע בכדור, צריך להיות אם קודם לכן הוא נוגע ברגל של משאלי, גבולי ביותר, אבל הוא כבר סופג את הכרטיס הצהוב. יש 4 שחקנים מוצבים בשורות הפועל אקו מחצית הראשונה. תומת שחקן בודד בכחול, אבל על המגרש התוצאה עדיין 0-0, 2 דקות לסיום מחצית הראשונה ללא תוספת זמן. אולי נראה שער בדקות האחרונות. יובל לוין חוטף את הכדור, אסראווה עושה עליו את הלחץ, שוטף את אוסטווינד, מקביל את הכדור עכשיו להרחבה, בריק שם, גם מישאלי, חיים יצרין יכול להגיע, מעביר את הכדור לבריק, מקבל בחזרה את הכדור יצרין בתוך הרחבה, לא מצליח להגיע לכדור הזה. אפשר לשמוע את הצרכות של אוכנבוים, פעיל מאוד, מאמן צבעוני, בשנה שעברה מפספס עלייה עם הפועל נוף הגליל, יש שיאמרו שזה הכתם הגדול ביותר בקריירה שלו. נרשם בהיסטוריה של הפועל אקו, העלה אותה לליגת העל, אימן אותה גם בליגת העל, אבל 2 מחזורים לסיום העונה הוא מפוטר. ג'אפר שולח את הכדור שם, אבל חסון במקום.
שמש יוצאת לה כאן ברמת השרון, אולי זה יאיר את המשחק. בריק בנגיעה לאבו חצרה, אבו חצרה מעביר את זה לאור אוסווין, ג'אפר מולו במאבק, דקה אחת בלבד של תוספת זמן. קרן טוב. אוסווין מנסה לשתף את לוין, אבל יציאה טובה של מזרחי, אם הוא יצליח להגיע לכדור הזה, מצליח להגיע, מהיר מאוד מזרחי, יכול להוציא כאן התקפה מתפרצת של אקו, משתף את מורד, טוויזר ומסרווה וקעטאבי בחלק הקדמי, אבל הוא מוסר לרוחב, איתן רצון הבלם, עכשיו רז טוויזר מקבל את הכדור, אבל אקו לא מדייקת. בריק עכשיו למגוז, אולי בפעולה האחרונה במחצית הראשונה, מגוז מחפש את שמעון אבו חצרה, אבו חצרה נכנס לרחבה, עוצר את הכדור טוב אבו חצרה, אולי עכשיו נראה ממנו מהלך, מעביר אותו למגוז, מגוז לא מצליח להגיע לכדור הזה, כדור טוב של שמעון אבו חצרה, מגוז צריך לקרוא את המהלך הזה, והנה מגיעה להשריקה למחצית הראשונה. המחצית הראשונה מסתיים בתוצאה 0-0. היינו כאן לא מעט הזדמנויות, אולי נראה שערים במחצית השנייה. תכף נראה גם אם מדובר בשינוי טקטי של אוכנבוים. אבל אם הוא לא יודע, אבל לא יכול. שמייסטר, מוריד את זה לאוסטווינד. לא צריך לקבל שני הודעה. אנחנו ממשיכים עם יהלום. בשורות רמת השרון, עכשיו יש שם התקלות ראשים בין בראל לבין משאלי. משאלי נפצע בראשו במשחק נגד מכבי פתח תקווה, יצא לקבל טיפול. עכשיו שוב הוא תופס שם את ראשו, גם גל בראל עדיין על קר הדשא, ושימון אבו חצרה קורא שם לצוות הרפואי של הקור של רמת השרון לקבל שם טיפול, כנראה של אקו. לא רואים מכאן אם ברל מדמם, משאלי בינתיים מתאושש לו, יש לו ראש חזק, הרבה לכבוש גם בראשו. שגל ברל מתאושש ללא טיפול. שני השחקנים קמים על רגליהם, כדור יהיה של הפועל אקו. יעקב מזרחי מבקש את הכדור, לבד לבד כאן נמצא מתחתנו באגף. הצון לא רואה אותו, משתף את ג'אפר, מקבל בחזרה את הכדור הצון. לרופא קנטמן. אסראווה נשלח שם, מגיע ראשון לכדור, זהו קעטאבי, אם הוא לא יובל שדה, מעביר את הכדור למרכז, גרגורי במקום. כדור חוזר לקעטאבי. משתף את גל קולני, זה עכשיו עלה ג'אפר. עשר לאנואר מורד. משאלי לוחץ אותו, חוטף לו את הכדור ונגיעה ראשונה בכדור של רומליו דה קוסטה. פותח מעברים דה קוסטה, מהיר מאוד. אחורה, צמוד לגדר. שומר טוב על הכדור דה קוסטה. עכשיו מחפש את החברים במרכז, התערבות שם של איתן רצון. לא לשחק בכדור. דה קוסטה לא מגיע לכדור. עכשיו הוא כן מצליח להגיע לכדור, משאלי מוריד את זה. התערבות טובה של קולני, עדיין התקפה של רמת השרון, זהו לוין. מעביר כדור טוב לדה קוסטה, מקבל בחזרה לוין, צריך להגביה את הכדור הזה, אבל הכדור שלו בידיים של אופק אנטמן. ראינו את דה קוסטה, את הכוח שלו. התקפה ראשונה של רמת השרון במחצית השנייה, ואולי ירון אוכנבוים עם חילוף מנצח. דה קוסטה עדיין ללא שער בישראל, מגיע למקומו של עומר פבבו המצוין. שם חצי עונה מצוינת ברמת השרון, לאחר מכן עבר לליגה השנייה בבלגיה. אולי אני עכשיו מכשיל את בריק והכדור יהיה של רמת השרון. משאלי במאבק מול דיבה, שני שחקנים חסונים מאוד. דיבה מרחיק את הכדור הזה לחוץ, פוגע בראשו שם של אחד המאבטחים, אבל הוא התאושש. רמת השרון ממהרת, אבו חצרה נכנס לרחבה, זהו אבו חצרה, עדיין אבו חצרה עם הכדור, ויופי של ירידה של דיבה, מוציא ברגע האחרון את הכדור מרגליו של אבו חצרה, פריצה טובה של החלוץ הוותיק,
אנחנו אוהבים לראות שחקנים מחייכים, אבוחצירא מרבה לעשות את זה, ויש לו הרבה בגלל מה לחייך העונה, עם 9 שערים. עכשיו זה אוסווינד עם כדור הקרן. גרגורי שם עם הנגיחה, כדור חוזר לאוסווינד. ועל המשחק הזה נעצר. שם שחקן של הפועל עכו שרוע על קר הדשא, הוא גם מדמם שם. מפיו ג'ורג' דיבה, מספר 25. אולי נפגש המאבק עם אליור מישאלי. קשה לראות את זה מכאן. אבל ראינו את דיבה, דיבה כמובן, מדמם מפיו. עכשיו הוא יקבל את הטיפול, המשחק הזה יעצר. שמעון אבוחצירא עוקץ שם את השופט הרביעי ניב שטייף, אומר לו בסוף תוסיף דקה זכר למחצית הראשונה. אותה דקה שהוסיף השופט הרביעי, כמובן בהוראתה של מיתר שמש השופטת הראשית, כמובן שהזמן הזה יילקח בחשבון. ג'ורג' דיבה, בלם הצעיר, נבחן בהפועל חדרה גם בתחילת העונה, בסופו של דבר הוא לא חותם. שמש בינתיים מבקש את צוות העזרה הראשונה להיכנס לחר הדשא. דקה שלא משחקים כאן כדורגל. אוכן בוא עם צועק לעברו של אלי כהן, תעשה חילוף, הוא לא יכול להמשיך. עכשיו דיבה עולה לאלונקה. עושה את הדרך הקצרה אל מלחוץ אחר הדשא. אלי כהן בינתיים לא מבצע חילוף. אקו בשחקן פחות. דיבה כואב ומדמם חוץ לגבולות המגרש. עכשיו המשחק הזה מחודש, זהו אוסטווינד להופמייסטר, מקבל את הכדור להרחבה, הרחקה ראשונה שם. הוא מגיע למסרווה. קולני מרחיק את זה. והוא יוצא החוצה, עדיין דיבה מקבל את הטיפול. קולני עכשיו יורד כדי לשמש כבלם שלישי. לוין לדקוסטה. הטובה של דקוסטה, מהיר מאוד דקוסטה. עכשיו גם יעקב מזרחי, שרוע על הדשא וכואב. נראה שדיבה צפוי לחזור לחר הדשא. בינתיים אולי דקה של כדורגל ראינו מחצית השנייה, למרות שאנחנו כבר 7 דקות מפתיחת המחצית. כדור יהיה של רמת השרון, יובל לוין עכשיו מעביר את זה לאוסווין, מקבל בחזרה לוין. אוסווין מוריד את הכדור לדקוסטה. כדור פוגע שם בסנגלי. יצא לכדור של אקו. ואנטמן לא ממהר. יהיה
הוא כמה זמן עובר מאז שאנטמן מוציא את כדור החמש הזה. השמש תצטרך להוסיף כאן לא מעט דקות של תוספת זמן. דקוסטה מגיע לכדור הזה, פעל ידי יעקב מזרחי, שמש מורה למשחק להמשיך, זהו יניב בריק. יופי של כדור לדקוסטה מול ברל, ברל ראשון לכדור. אבו חצרה עכשיו ללווין, ונראה שדיבה תכף ייכנס. עכשיו הקבעה טובה, משלי נוגח, הכדור הזה מעל המשקוף. הזדמנות טובה של רמת השרון, אלה הזדמנויות שאוהב אליאור משלי, אחד הנוגחים הטובים בליגה הלאומית. עולה לכדור הזה, לא מצליח להוריד אותו למסגרת. הזדמנות ראשונה ומחצית השנייה. עכשיו ג'ורג' דיבה חוזר למגרש. רמת השרון לא מצליחה לנצל את העובדה שעכו עם שחקן פחות. למה בא למגרש? ולווין. לחץ טוב של עכו שמרוויחה את הכדור הזה. רוצים לראות קצב גבוה יותר במחצית השנייה, רוצים לראות כאן שערים. מזרחי לקעטבי שמוריד את זה למסרווה בצורה טובה, לוין שם מתערב. תפת כדור טובה של המגן המושל מקירת שמונה, מעביר את זה לאוף מייסטר. עכשיו זהו בריק, יש לו את השטח, משתף את איצרין, מקבל בחזרה את הכדור בריק. יש לו הרבה מאוד שטח, הוא לא איתן רצון, אבל בריק בא במהירות עכשיו. מחפש עכשיו את המשאלי, הכדור הזה מוחק על ידי גל ברל, ויש של רמת השרון. רוי רונן ו... אביאל בן חמו הם שני השחקנים שמבצעים את עכשיו את החימום ברמת השרון. אולי נראה חילוף שני. עכשיו אבו חצרה מקבל את הכדור. מהיר מאוד אבו חצרה, נכנס לחווה, צריך להעביר את הרוחב, משלי מנסה להגיע. ויש שם כדור חמש. מיתר שמש מחכה להתערבות של הכוון. הכוון ככל הנראה לא ראה שם את האם הכדור חולף על פני קו הרוחב. בסופו של דבר הכדור יישאר של אנטמן. יש לנו חילוף ראשון גם בשורות הפועל עכו. ירין שרבי יש זה שיכנס. הקשר הזה נכנס עם קומו של רז טוויזר. טוויזר לא הצליח להשפיע על המשחק יתר על המידה. ניסה להכניס כדורים לקעטבי ומסר וואה, אבל לא היה מדויק. ירין שרבי ייכנס במקומו. יש לו שער אחד עד כה העונה. הקשר הצעיר הזה. מהיר מאוד שרבי. אלי כהן מרענן את החלק הקדמי שלו. זהו על הג'אפר. לשרבי נגיעה ראשונה שלו במשחק. ניצחון כאן של הפועל עכו. הרחיק אותה מהתחתית, ותאמה שם עבירה של יואב אופמייסטר. יואב! ג'אפר ייקח את הכדור החופשי. שהוא מקבל כדור! כהן שולח שם את המגן השמאלי מזרחי, גם אנואר מורד. איתן רצון, הבלם הגבוה, גם כן עולה לעזרת ההתקפה. נראה שגם גל ברל יצטרף. הכדור של ג'אפר עולה, רצון מנסה להגיע, חסון יוצא טוב. מהר לשלוח שם את דקוסטה. עלה ג'אפר, משתחרר טוב מבריק. עביר את הכדור לקולני, מקבל אותו בחזרה ג'אפר. הלחץ של רמת השרון מאלץ אותו למסור לאנטמן.
גרגורי ללוין. הופמייסטר מגיע ראשון לכדור, וזהו דה קוסטה עכשיו, יכול לשלוח את אבוחצירה. לוין עושה לו תחביפה מימין, עדיין אבוחצירה נכנס למרכז, מעביר את הכדור טוב לדה קוסטה, נכנס לרחבה דה קוסטה, הכדור הזה מגיע ללוין, משאלי ואבוחצירה מחכים להגבעה שלו, הגבעה לא מספיק טובה, שמורחקת שם על ידי מורד, עד לקעטבי. סרווה משתלט טוב, זהו ירין שרבי, ג'אפר מחכה לכדור, קולני מקבל אותו, עכשיו ג'אפר מקבל את הכדור, ושרבי נכנס לעומק, לא מדייק שם ג'אפר, יצרין במקום. מורד, קטל בן גיאה ליעקב מזרחי, יש לו את השטח למזרחי, עדיף למסור אחורנית למורד. קולני, לבד לבד, מוצא את עצמו במרכז השדה עכשיו. מעביר את הכדור לשרעבי, מהיר מאוד שרעבי. התערבות טובה של בריק, והכדור יישאר של אקו. ללוין דה קוסטה משאיר את זה ללוין, וטרף נראה חילוף שני בשורות רמת השרון. רוי רונן יהיה זה שייכנס. מעניין במקום מי הוא ייכנס. גם רונן פתח במשחק נגד מכבי פתח תקווה, עכשיו משחק לא טוב ואיבד מקומו בהרכב. הוא ייכנס במקומו של יניב בריק המוצב, וזה ככל הנראה גם יביא לשינוי בשיטה של רמת השרון. רונן שחקן קו, יניב בריק קשר במרכז השדה. חילוף בעל אופי התקפי של ירון אוכנבוים. קוסטה ראשון לכדור לאבו חצרה שמקפיץ את זה למישאלי, לא יגיע לכדור הזה. דה קוסטה באגף ימין, רונן באגף שמאל, ושני חלוצים במרכז, מישאלי ואבו חצרה. ירון אוכנבוים רוצה להשיג כאן את ההכרעה. לא הרבה משחקים של רמת השרון העונה הסתיימו בתוצאה תיקו אפס. מלבד בני לוד יש לה את ההגנה החלשה בליגה, 38 ספיגות נגד 36 שערי זכות. רוסיה דורטמונד של הליגה הלאומית. ירין שרבי עכשיו. חטיפת כדור טובה, זהו אבו חצרה מחפש שם את מישאלי, אנטמן יוצא, אנטמן קולט. אנטמן מושך כאן את הזמן. גרגורי ראשון לכדור הזה, זהו מזרחי עכשיו. לא מדייק, יובל שדה, קוסטה בנגיעה. תרבות טובה שם של רצון. זהו שרבי עכשיו שמאבד. הגיע לכדור הזה על משיכה במכנס של אוסטווינד. שלי!
אנחנו לא המשחק היחיד שאין בו שערים במחזור הזה בליגה הלאומית. גם מהמשחק בין הפועל אשקלון לכפר קסם, התוצאה שם עדיין 0-0. גם מפגש המסקרן בין הפועל פתח תקווה לבני סכנין. שימו לב לתוצאה המפתיעה שמגיע מהאצטדיון באפולה. הפועל אפולה 3, נוף הגליל 1. הפועל רמת גן של עופר טסטל פאפה מובילה 2-1 נגד ביתר תל אביב בת ים. אנחנו כאן עם הכדור החופשי של ג'אפר. אוף מייסטר מרחיק את זה. זהו רצון למורד שמנסה בנגיעה למצוא שם את שרבי, אבל כמעט פוגע בדגל הקרן. הוא כמובן יהיה של רמת השרון. רונן מולו רצון, מהיר מאוד רונן, צריך להשתמש במהירות, נכנס עכשיו לתור הרחבה, צריך להעביר את האוכב, רונן מעביר את האוכב, הכדור שלו גבוה, לא עובר שם את הקו הרוחב, דקוסטה מגביה, ברל מרחיק, יובל לוין עכשיו צריך להשתלט על הכדור, מוריד את זה טוב לאוף מייסטר, משתף את יצרין, הכדור הזה לרונן, אוסטווין, מישלי ואבוחצירה מחכים להגבהה, דיין רונן עם הכדור, שאבו מאבד את זה. נראה כאן בדקות עד הסיור, מגמה ברורה, רמת השרון מחפש את ההכרעה. זהו אבו חצרה, תראו לאן הוא יורד כדי לקבל את הכדור. שאבו מוסר את הכדור ללוין, דקוסטה איתו באגף. משתף את אוף מייסטר. אוף מייסטר מחפש את מישאלי. לא מדייק, יש שם פגיעת ראש, אבל רמת השרון ממשיכה במשחק. ואוכנבוים משתולל על הקווים, הוא צועק לעברו של השופט הרבין, אי אפשר על כל נגיעה לעצור את המשחק. מסבירים לאוכנבוים שזוהי החוקה, כל פגיעת ראש מחייבת הפסקת המשחק באופן מיידי. אולי המים הצוננים שהוא שותה טיפה יצננו. כדור יהיה כמובן של רמת השרון, אבל על פי החוקה החדשה זה אבו חצרה, לא מדייק אבו חצרה, ג'אפר מנסה לצאת קדימה, מאבד את הכדור, אולי עכשיו נהזהות של אבוחצירה, מניף את רגל ימין, אבל הכדור הזה מעל המשקוף. הזדמנות טובה של אבוחצירה, מניף את רגל ימין 20 מטרים משערו של אנטמן, אבל הכדור מעל המשקוף. פועל אקו לא במשחק במחצית השנייה, לא מסכן את השער של חסון, בעיקר מתגוננת. סראווה שם במאבק מול יובל לוין, פעולה טובה של לוין שיוצא עכשיו קדימה, גם מבוצעת עליו העבירה. אוסטווין לאיצרין, קבי, הפועל אקו כמובן מצפה בחיליון עיניים למעבר של גבי קניקובסקי לקבוצה גדולה עם הקבי נתניה. כזכור קניקובסקי נרכש בקיץ שעבר על ידי מקבי נתניה ב-800,000 שקלים, אבל הפועל אקו השאירה לעצמה 10% מהכרטיס שלו. מצפים שם מעט להגדיל את קופת הקבוצה בעזרת הכספים, שאנחנו יודעים שביתה ירושלים כבר עוקבת אחרי כשרה הצעיר של מכבי נתניה. הערכה שנתניה תדרוש בסביבות 1,000,000 יורו עבורו. חישוב מהיר, 10%, 100,000 יורו, קרוב ל-400,000 שקלים, בהחלט יעזרו להפועל אקו.
קוסטה, קוסטה. אופן דה גיי. כן! עוד אמור! אתה לא עושה נכון, לא נכון. תסיסו לקווים! הנה, עומד על הקטע. אוף מייסטר. לאוסט וינד. דקה היא הדקה 68 במשחק הזה, יש לנו עוד 22 דקות, זהו דה קוסטה, מגביה את הכדור, אנטמן לא יוצא שם טוב! הכדור הזה פוגע שם בקורה, הרבה מאוד מזל להפועל עכו מהלך הזה. דה קוסטה מחפש את השער, מחפש כמובן את ההגבהה. הכדור הזה איכשהו פורץ שם את המסגרת. הרבה מאוד מזל לעכו, שממשיכה ללחוץ, זהו רונן. נכנס עכשיו לרחבה רונן, מעט מפוזר בפעולות שלו. אקו יכולה לעקוץ מן העבר השני, אבל גרגורי מבצע עבירה. אנחנו בדרך לחילוף שני בשורות הפועל אקו. תקויה מוריאמה. או בקיצור טאקו. יש זה שייכנס. עכשיו ראינו את ההילוך החוזר הזה. תקויה מוריאמה ייכנס במקומו של גל קעטבי. משחק פושר מאוד של קעטבי. תגיד לדוקטור שהוא מהיר. טאקו כמובן קשר, ייכנס במקומו. היפני הזה יוצא מוקדם מאוד מיפן. רוב הקריירה שלו בילה בליגה הפולנית, שיחק תקופה גם בתאילנד, גם בסרביה. מגיע העונה שעברה להפועל פתח תקווה של מסיידגו. לא משחק חצי שנה בעקבות פציעה בשירי הבטן. הוא בינואר נוחת בהפועל עכו. שדה להופמייסטר. טאקו משחק מצד ימין, שרבי משמאל, מסראו החלוץ בודד. בינתיים עכו בעיקר מתגוננת במחצית השנייה. אבו חצרה יורד לקבל את הכדור. יצרין מכניס את הכדור עכשיו על עמוק מדי, ללא כתובת. אנטמן במקום. ועכשיו אולי אנטמן יקבל את הכרטיס הצהוב. לא, הוא מתלונן שם על איזושהי פציעה בשריח האחורי. יקבל את הטיפול אבו חצרה עם הטענות. השוער המחליף של הפועל עכו הוא עמית קרן, שגם הייתה היה איזה מין רצון של אלונה ברקת, הבעלים של הפועל באר שבע, לראות אותו שוב בקבוצה שלה בעקבות הפציעה של ארנסטס שטקוס. הפועל עכו מתעקשת לא לשחרר את השוער הזה, למרות שהוא לא השוער הראשון, כי זה היה ממש ברגע האחרון של חלון העברות. בסופו של דבר הפועל באר שבע מנחיתה את ירדן קרישטול, ששיחק בעבר אומנם בהפועל עכו, אבל מגיע אליה מעירוני טבריה. עמית קרן נכשר כאן בעכו, אבל בינתיים אנטמן מתאושש. הוא צפוי להשלים כאן את 90 הדקות. אבו חצרה לא מדייק.
זהו טקויה, שימו לב לטקויה, שחקן נהדר, קבל שם גם את העבירה. איבא עם תחבושת על פיו. טקויה מקבל את הכדור, קל רגליים טקו, מעביר את זה לשרבי. רוי, רוי, תרחוב! לא חזרה את הכדור טקויה עם עקב, משאיר את זה לשרבי. רן, קוסטה. אוסטווינד מאבד את זה למורד, שרבי. טקו עכשיו. אסרווה, מתוך הרחבה. מאבד את זה. גם הדגל הנבדל עולה. שימן! שימן! שוב! עכשיו! ועוד כרבע שעה. הגיע לתוספת הזמן. צפויה להיות די ארוכה בעקבות שלוש פציעות של שחקני הפועל אקו. עכשיו יובל שדה משאיר את הכדור לחסון. יש אקו מסתפקת בנקודה הזו מנגד רמת השרון. וירון אוכלבום שרוצה סוף סוף להשיג שני ניצחונות רצופים עם הקבוצה הזו, שולח כלים התקפיים מחצית השנייה, גם רוי רונן, גם רומלו דה קוסטה טיים לא מוסיפים למשחק הזה. שדה להופמייסטר, הופמייסטר משתף את אבוחצירא, לא מדייק, מסרווה לטאקו שמעביר את הכדור לשרבי, לא משתלט על הכדור טוב שרבי, לוין שומר עליו בצורה טובה, מעביר אותו לאבוחצירא. אוסטווין עם כדור אורך לכיוונו של רונן, רונן משתלט על הכדור אבל הכדור בורח לו ברגע האחרון. אוסטווין עם חץ נהדר על 40 מטרים, רוי רונן עם כניסה אלכסונית מצוינת. למרית העין נראה שהוא מצליח להשתלט על הכדור אבל מביט שם אל הכוון שלא מרים את הדגל. כדור בידיים של אנטמן. יהיה לאקו קשה מאוד לכבוש כאן שער כשהיא שולחת רק שלושה שחקנים לחלק הקדמי. שפר מפספס, אבוחצירא לא מגיע. היה ניסיון בינואר של הפועל אקו להחזיר את בן הז'ובל, החלוץ של בני יהודה, החל את העונה באקו תמורת 50,000 שקלים. הוא מושאל לבני יהודה, יוצא להתרשמות בינואר בקבוצה מקזחסטן, לטענת בני יהודה ללא אישור, שמחליטה לא לאפשר לו לשוב לאימונים. אבל בן הז'ובל כבר שיחק במדי הפועל אקו בגביע הטוטו, לכן הוא לא יכול לעבור למועדון שלישי. בסופו של דבר הוא מסרב לשוב לאקו. זהו מישלי, כדור יישאר של רמת השרון. אנחנו מתקרבים לדקה ה-80. רמת השרון צריכה למהר. דה קוסטה ליובל שדה. עבדולאי גרגורי, הבלם של קבוצת הנוער שנזעק בעקבות הפציעות של מאו סמיה ויוגב לרמן. תרף אנחנו נראה חלוץ נוסף שיכנס בשורות רמת השרון, אביאל בן חמו. יובל שדה מחפש את מישלי, הכדור הזה מגיע לדה קוסטה, מקפיץ את זה לאבוחצירא. קוסטה לא מצליח להשתלט, זהו שרבי. מזרחי מרחיק את הכדור הזה, שם אסרווה מחכה לו, אבל יובל שדה בעבודה טובה מאוד, משחק טוב, שקט של הבלם הצעיר. אוף מייסטר, כדור טוב לרונן, טיין רונן, מהיר מאוד רונן, יכול להניף את רגל ימין רונן, מניף אותו וזה הכדור לא בקורה! כמעט ראינו כאן שער, רונן נכנס טוב, עושה פעולה אישית טובה, מניף את רגל ימין, כדור לא עוצמתי אבל מדויק מאוד. דה קוסטה מחדש את המשחק,
אבו חצרה עכשיו בתור הרחבה, יצרי נוסל את החפיפה, אבו חצרה בועט, אבו חצרה בועט ובעיטה למשקוף! וואו! האם אנטמן נוגע שם בכדור? נראה שכן! אבו חצרה כמעט בשער וירטואוזי כאן! כן, אנטמן משפשף את הכדור עם יד ימין! הכדור הזה במשקוף! עכשיו ההגבהה! אוסווילד לא מצליח להשתלט, ראינו כאן קורה ומשקוף בדקה המצוינת הזו של רמת השרון. יובל שדה מאבד עכשיו ברשלנות וטאקו יכול להוציא כאן מתפרצת של אקו, שומר על הכדור, מעביר אותו לשרבי, שרבי למזרחי, אבל אקו כל הזמן אחורנית, לא מחפשת את השער. טאקו נשלח שם מול יובל שדה, טכני מאוד טאקו, שומר על הכדור, משתף את שרבי, יכול לבעוט שרבי, נכנס להרחבה, הכדור מגיע לטאקו, אין שם נבדל, יש שם כדור חוץ לזכותה של אקו. עכשיו נראה את החילוף השלישי בשורות רמת השרון. יעקב, קדימה! היי, היי, היי! יאללה, חילוף, מיתר! בוא! אוסווין יוצא, אביאל בן חמו נכנס, הולך כאן על כל הקופה, ירון אוכנבוים. אור אוסווין הקשר יוצא, מאוכזב מאוד. בן חמו ייכנס במקומו, שלושה חלוצים בהרכב עכשיו של רמת השרון, בן חמו, אבו חצרה ומשאלי. הוא לא מוציא, זה בסדר. יהיה כדור חוץ, לזכותה של אקו. היי, היי! רוי, עוזר! טוב, רמת השרון מסרגת עם קשר אחורי אחד בלבד וחמישה שחקנים בעלי אופי התקפי שיוצאים ללחוץ קדימה. מונן קודם לכן מצא את הקורה, דקוסטה עכשיו עושה לו את הפריצה, דקוסטה מגיע לכדור, צריך להעביר את האורך, אבל סגירה נהדרת שם של דיבה, אולי מציל כאן שער. הבלם הנהדר של הפועל אקו בהופעה טובה שלו היום, יורד בתזמון נכון לכדור. דקוסטה לא מספיק מדויק, לא מספיק חד. רוי רונן עם כדור הקרן, שישה כחולים בתוך הרחבה, כדור שלו עולה, אנטמן לא יוצא, אבל הכדור הזה מורחק, שמש מזהה שם עבירה, הכדור יהיה של אקו. ושוב אנטמן לוקח לו את הזמן. מייסטר מוציא שם את דקוסטה המהיר, מגיע לכדור הזה מולו דיבה, נעצר שוב על ידי דיבה, כדור יישאר של רמת השרון. שמונה דקות לתוספת הזמן במשחק הזה, התוצאה עדיין 0-0, רמת השרון טובה בהרבה, לוחצת את הפועל אקו לשערה. עכשיו אבוחצירה ינסה להגיע לכדור, אנטמן יוצא טוב. עכשיו אבוחצירה מנסה לחטוף את הכדור לאנטמן. כמה שאבוחצירה רוצה לכבוש במשחק הזה, עושה את הכל עם חיוך ועם חן. אנטמן מוריד את הכדור. אנטמן משך משהו כמו 5 דקות במחצית השנייה.
ללא שהוא מקבל כרטיס צהוב, ועל כך מגיע לו שפו. זהו שדה ללוין. לוין שולח שם את רונן המהיר, אבל מורד במקום מרחיק את הסכנה עד לקולני. קולני נמרץ מאוד גם בדקה הזאת. עכשיו דקוסטה למרכז, מחפש את בן חמו, ויש לנו כדור קרן לזכותה של רמת השרון. אבל קודם לכן נראה שאקו מתכננת כאן חילוף שלישי. ידין לוגסי יהיה זה שייכנס, החל את העונה בקריית שמונה, שחקן מוכשר מאוד, שבר את ידו, נהדר למשך תקופה, הצטרף לאקו בינואר. רוי רונן עם הקרן, הכדור שלו עולה, גרגורי מנסה להגיע, הכדור הזה מורחק עד לבן חמו. בן חמו מגביה את הכדור להרחבה, ברל במקום. עכשיו ג'אפר מחיק את הסכנה. שדה לרונן מול טאקו. רונן מצליח טאקו כמובן מצליח לחטוף לו ללא עבירה, אבל אין לו עם מי לצאת למתפרצת. מאבד את זה, וזהו בן חמו עכשיו מנסה להכיס תנישאלי, אבל הוא לא מדויק. שעדי מסרווה זה שייצא, ידין לוגסי ייכנס. שעדי מסרווה חלוץ, ידין לוגסי שחקן כנף. אלי כהן נשאר כאן ללא חלוצים. מכניס ידין לוגסי, שחקן שיודע לשמור על הכדור, הוא רוצה את הנקודה, הנקודה הזו חשובה לו במאבקי התחתית. גרגורי מרחיק את זה, רונן מנסה לשלוח שם את מישי, לא מצליח. יש שם עבירה לזכותה של רמת השרון. 5 דקות לתוספת הזמן. יואב הופמייסטר פורץ טוב עכשיו במרכז, לא מדייק במסירה שלו, ינסה לתקן, ידין לוגסי חוטף לו, עדיין לוגסי שומר יפה על הכדור. מורד לשרבי, שימו לב לריצה שמל של מזרחי, אבל שרבי לא מוסר לו, עכשיו הוא מוסר לו, מזרחי עם הרוחב, דגל לנבדל עולה. לא ראינו מספיק את הפועל אקו עושה את זה מחצית השנייה. זהו בן חמו ללוין. לוין ולוגסי שיתפו פעולה בקבוצת הנוער של קריית שמונה, היום אחד נגד השני. זהו אבו חצר, עוד שחקן ששחק בקריית שמונה. מוסר לרונן, מישאלי לרונן, רונן עדיין עם הכדור בתור הרחבה, מעביר אותו למישאלי, מישאלי מנסה לבעוט, אבל הוא נבלם עד להופמייסטר. והדגל לנבדל עולה. אוכנבוים, אדם מאמין מאוד, עם עוד תפילה על הספסל, אולי זה מה שיעזור לו. 3 דקות לתוספת הזמן. אבו חצר מוריד את זה לרוי רונן, על הג'אפר מנסה לסגור אותו ומצליח. רמת השרון ממהרת. בן חמו מאבד את זה והכדור יהיה של הפועל אקו. ג'אפר ממהר, מוסר את הכדור לקולני, קולני לא יוצא קדימה. שדה עכשיו לרוי רונן, כדור טוב
טוב לבן חמו. לא מדויק בן חמו מאז שנכנס. כדור יהיה כדור חוץ לזכותה של אקו. דה קוסטה למישלי, כדור אצל דה קוסטה עכשיו, מחזיר את הכדור למישלי. יצרין רונן משתף את הופמייסטר, זהו לוין, הרבה שחקנים של רמת השרון בהרחבה. עכשיו הכדור של רונן עולה טוב, ובן חמו נוגח מעל המשקוף. זהו היה כמובן יובל לוין עם ההגבה. אביאל בן חמו נכנס טוב למרכז, יצר הזדמנות טובה, אבל הכדור שלו מעל המשקוף ב-20 סנטימטרים. עכשיו נראה גם כמה דקות תוסיף כאן מיתר שמש. אבו חצרה מנסה בנגיעה ממהר, 6 דקות של תוספת זמן, זה מה שנשאר כאן לרמת השרון כדי לכבוש. זהו רוי רונן עכשיו, מקודם ראינו אותו פוגש את הקורה, מישלי מנסה למצוא את רונן, לא מדייק מישלי. טאקו מוריאמה מוציא את שרבי לבד מול כל ההגנה של רמת השרון. שרבי נכנס להרחבה, שרבי חולף על פניו של לוין, אבל הוא לא מדייק במסירה שלו. עכשיו סער חסון ימהר, יש עוד זמן כדי לראות כאן שער. רמת השרון שווה שער במחצית השנייה. החילופים ההתקפיים של ירון נוחנבוים גרמו לשיפור במשחק ההתקפה של רמת השרון, וזהו הופמייסטר עכשיו לשדה. לוין לא מדייק, לוין אבל מקבל את הכדור בחזרה. שער מוצא טוב שם את דה קוסטה. דה קוסטה עם כדור למרכז, פוגע במזרחי, הכדור יישאר של רמת השרון. רוי רונן לדה קוסטה, בן חמו, משאלי ואבו חצרה במרכז הרחבה, כדור אצל יובל לוין, מוצא טוב שם את דה קוסטה. עכשיו הוא צריך להגביה, הקבעה טובה שלו, אבו חצרה מנסה להגיע, עכשיו זה בן חמו שמנסה בתוך הרבובייה, הכדור בידיים של אנטמן. אלי כהן רוצה שאנטמן ימסור את הכדור, אבל אנטמן מושך את הזמן. עכשיו הוא מוסר לג'אפר, לקולני, שרבי לבד לבד באגף השמאלי, מורד, עכשיו הוא מוסר את הכדור לשרבי. יעקב מזרחי גם כן מצטרף להתקפה, שרבי חולף הפניו של לוין, מעביר את הרוחב, טאקו מוריאמה מנסה להגיע, לא מצליח, אבל שומר את הכדור. זהו ג'אפר עכשיו, שב ההגבה, נגיחה של שרבי, והכדור הזה כמעט נכנס. כמעט ראינו כאן עקיצה של הפועל אקו, שרבי לבד לבד בתיבת החמש, אבל לא עלה מספיק גבוה, והכדור שלו מחוץ למסגרת. אקו ממשיכה במסע הלא יציב שלה, ואפשר להיות כמה אלי כהן מתוסכל שחובט כאן מתחתנו בספסל. ידין לוגסי לטאקו, טאקו לשרבי, אולי אקו כאן תכבוש. אין שם עבירה, אומרת מיתר שמש. גל קולני במאבק מול רוי רונן, מצליח לחטוף לו, עדיין קולני, פעולה נהדרת של קולני לג'אפר, הרבה מאוד שחקנים של אקו עכשיו בתור הרחבה. שרבי מנסה להעביר את האוכב, הופמייסטר סוגר אותו, קרן לזכותה של אקו, ותראו את אלי כהן, הוא בתוך המגרש משתולל שם על החניכים שלו. דקות מותחות כאן בגרונדמן, תוצאה 0-0, כדור קרן לזכותה של הפועל אקו. ג'אפר עם ההגבה, משאלי נוגח, הכדור הזה מגיע לשרבי, חוזר עכשיו לג'אפר, אולי נראה הגבה יותר טובה.
הוא נבלם על ידי מישאלי. הכדור הזה יוצא החוצה. וג'אפר לא ממהר. רמת השרון לא מצליחה לשמור על יציבות, לא מצליחה לחבר ניצחון שני ברציפות. חוץ עובר שם של ג'אפר. זה הלחץ בדקות האחרונות. זהו רונן, מקביע את הכדור הזה, לא מדויק, הכדור בידיים של אנטמן. אנטמן ממהר עכשיו לטאקו לבקשתו של אלי כהן. טאקו משאיר את זה למזרחי, מזרחי למורד. קלקולני. משתף את אלה ג'אפר. ועכשיו תראו את ההתקפה של הפועל עכו. זהו אלה ג'אפר, לוגסי מחכה לכדור. ג'אפר מוסר לו אותו עכשיו. התערבות נהדרת של יובל שדה, ואולי נראה התקפת מעבר של רמת השרון. עם רוי רונן. שישה נגד שישה. רונן מאבד את זה לאנואר מורד, ולא הייתה שם עבירה. הכדור הזה עכשיו לטאקו. טיפה חזק מדי, לא מדויק. רונן עדיין שרוע על הדשא. המשחק ממשיך. אוף מייסטר לאבו חצרה. אבו חצרה מקפיץ הכדור לבן חאו, מנסה להגיע, הייתה שם נגיעת יד של גל ברל. לא, נגיעת יד של בן חמו מסמנת שם השופטת מיתר שמש. אלי כהן שם רותח על מורד, היא מסירה לא טובה. אנחנו קרובים מאוד לשריקת הסיום. אוכנבוים דורש דקת משחק נוספת לכבוד משיכת הזמן של הפועל עכו. בן חמו נשלח שם מול רצון. כדור אצל אלה ג'אפר, אולי בהזדמנות האחרונה גל קולני, והנה מגיעה לשריקת הסיום במשחק הזה. הפועל רמת השרון 0, הפועל עכו 0. הקבוצות יוצאות מוכזבות מאוד מהמשחק הזה, בעיקר רמת השרון שלא מצליחה להשיג ניצחון שני ברציפות בעידן ירון אוכנבוים.